צהריים טובים, אני פה עם אלישבע בן שמואל, אומנית בתערוכה של סיור מוחות במפעל הפיס על אחדות החברה הישראלית. תספרי לי קצת מאיפה הגעת, למה את מציגה דווקא פה היום? כן, אני באתי מגרמניה, אני עליתי ב-2010 לארץ וחזרתי בתשובה לפני שעליתי לארץ. למדתי בגרמניה אומנות באקדמיה של דיסלדורף אצל הרקטור ועשיתי תואר ראשון, תואר מאסטר לציור, אחר כך עוד תואר שני להוראה לאומנות והיום החלטתי, כאילו לפני כמה חודשים התחלתי ללמוד אצל מרים שרביט את התחום של העיצוב כן, אני מאוד שמחה לחזור לאומנות ולתחום הזה. באמת עשית הרבה תערוכות בעולם, מה מיוחד דווקא לעשות תערוכה פה היום? כן, עשיתי הרבה תערוכות בגרמניה וגם בארץ בעבר ועשיתי הפסקה בפרינות אישיות במשפחה והיום הגעתי לכאן בזכות מרים שהזמינה אותי להשתתף בתערוכה הזאת כי את התמונה שציירתי הוא בעצם יוצא מהזמן שהתחילה המלחמה עכשיו אחרי האסון הגדול שקרה בשביעי לאוקטובר ומה שאני רוצה להגיד שפשוט אני ראיתי שכל העם התחיל להיות אחווה בין חרדים לחיילים ואני מאמינה עם הרצון הזה להיות באחווה ובאהבה אחד לשני ולהיות ביחד ולא אחד נגד השני ולהיות עם התקווה לשם יתברך שיעזור לנו ויציל אותנו מהגויים שבעצם רק רוצים להרוק אותנו אז זה יהיה... יכולה לספר לי קצת להראות על היצירה ממש מה אנחנו רואים פה בעצם? כן, אני... פה זה בעצם החיילים שיוצאים למלחמה, זה הכלי מלחמה כמו טנקים ואוניות ומטוסים, זה אנשים שמתפללים בכותל להצלחה של החיילים ולהגנה לעם ישראל ובעצם למעלה רואים שופעות זה בעצם הקול של כאילו העזרה מהשם. תודה רבה.